אנשים מחכים אותי אחי אני יודע ובכל יום שעובר אני שומע מאה המון סגנון שמחלחל לך לראש בבעבע אתה רואה במעריקה אתה עולה עליה פוגע, קולע, תן לי רק להתחרע לא מפסיק לראות עד שהמיקרופון צובע מתחרים אוכל עד שאני נהיה שבע לרמפולים קורע, תן לקהל להשתגע מי ב-DACD ביתי מי הפך להיות חייל אמיתי סבלימיני ליריקלי זה אני אנלוג או דיגיטלי מקורי וזה לא מקרי שאני לא לבד מספר אחד ישראלים עצבנים להתפקד מיד כל אחד שרד מלומד היום שאנחנו יד ביד זה עבד לא חדש נולד שמקשיב למילים קולט מסרים בעת נכתבים אמת לפנים בועט במקום ללכת בחיבוק ידיים כי לומדים לשחות אם לא רוצים למות במים האדריכלים קבוצת הטאג הולכים ומתרבים כל החיילים הפכו להיות המפקדים חברות התקליטים אותנו לא מסנברים לא מתאים להיות גלויים וסורגים מילוליים חייל אוניברסלי וירטואלי חבל לי הכל נשמע נאלי רק אני אוראלי כאילו דידי לא קל לי יעקב ענאלי מה קרה לי? האסימון נפל לי יצא בא לי תחת עם הפינאלי סבלימינלי שאלתי למה דלי? למה דלי? והכל נפלא לי גלי עלתה לי ירדה לי ובלה לי עולה עולה לי נו כמה זה עלה לי? לא נורמלי פנומנלי בעברית אני מקביל לאלי קראו לי סלוודור דלי מתל אביב ועד נו דלי מקפיץ פנות כמו קנגרו הידראולי MC קרימיני מינלי יושב על אינסטרומנטל כמו נהג רלי על הרלי האגדה כמו בוב מרלי מפיל מתחרי כמו מוחמד עלי אז מי ב-DACD ב-IT מי הפך להיות חייל אמיתי MC קרימיני מינלי אני אנלוג ודיגיטלי שיט מקורי וזה לא מקרי שאני לא לבד מספר אחד ישראלים עצבנים להתפקד מיד כל אחד שרד מלומד היום שאנחנו יד ביד זה עבד בשכונה שלי כולם שומרים על החברים שלהם ואם אויבים באים להם יורים בהם החיים לא מבטרים להם לא מדברים ולא סוחים להם עד שקליברים גדולים נעלמים להם מקללים ומקניטים להם כולם שומעים שירים שלי ומקליטים להם לומדים את המילים ומזייפים להם מתפללים לאלילים שלא עוזרים להם כל המילים וחרוזים שלא יוצאים להם תבין הם יש להם שם נשק מתקדם בכל זאת אף אחד מהם לא ראפר מהמם תן לו ביט חדש ייקח לו לפחות שתי דקות להתאקלם אוכל לו את הלב לראות אותי זורם אומר לחבר'ה שלו אחי אתה ישן אני רק הולך ומתחמם כמו יין טוב שמתיישן מילים פשוט מאוד זורמות לי מהפה גם כן אם אני לא רושם תגידו מי, מי ב-DACD מי? מי פה חייל אמיתי מי? מי ב-DACD מי? מי פה חייל אמיתי מי? תגידו מי, מי ב-DACD מי פה חייל אמיתי מי ב-DACD מי פה חייל אמיתי? אז מי ב-DACD ביתי מי? הפך להיות חייל אמיתי סבלימיני ליריקלי זה אני אנלוג או דיגיטלי מקורי וזה לא מקרי שאני לא לבד מספר אחד ישראלים עצבנים להתפקד מיד כל אחד שרד מלומד היום שאנחנו יד ביד זה